יש לנו סיפור קשה. צעירים, נוער שוליים, מרשים לעצמם, תחת האידיאולוגיה שהם צריכים לגרש את הערבים, אז הם מרשים לעצמם שנגד החוק הישראלי להתפרע, לשרוף מכוניות של ערבים, לפגוע ברכוש, להיכנס לבתים כבתוך שלהם, לאיים עליהם. כל הדברים האלה זה לא מן השורה. אני רוצה להגיד להם, לכל הצעירים האלה, שהם עושים טעות חמורה. הם חושבים שהם יקרבו את הגאולה, הם עושים בדיוק ההפך. הם פשוט מעכבים את הגאולה. אתם צריכים להבין, תפקיד המשיח, כך אומר הרד"ק על ישעיהו, פרק ב', תפקיד המשיח זה לפתור סכסוכים בדרכי שלום בין האומות. כלומר, לפתור את הסכסוך היום, אנחנו יודעים, מיד מתחילים מלחמה, אוקראינה, רוסיה, ישראל, עם החמאסניקים, או עם החיזבאללה, או עם האיראנים, או כל מיני. לא בדרך זה פותרים סכסוכים. סכסוכים, התפקיד של המשיח יהיה לפתור את הסכסוכים בדרכי שלום. הגאולה תבוא לעולם יחד עם גאולת ישראל. ככה האמונה. חיטטו חרבותם לעתים, וחניתותיהם למזמרות, לא יישא גואל גוי חרב, לא ילמדו עוד מלחמה. וכשיש מלחמה, סימן שהגאולה לא הגיעה. לכן הרמב"ן קבע שכיבוש הארץ יעשה בראשון האומות. והוא הבין שהכל בשולב אחד עם השני. אנחנו רואים גם באמת הטכנולוגיה, התקשורת, ה-AI, כל ההמצאות, כל אלה באים לכיוון אחד לגאולה, והגאולה היא השלום, שיהיה שלום בין האומות. לא ילמדו עוד מלחמה. לא יהיה יותר מלחמות בעולם. זה הסימן שלנו לגאולה השלמה. ולכן, אם אנחנו רוצים את ראשון האומות, אז אנחנו צריכים להתייחס ביחס טוב לערבים, לנוכרים שגרים בארץ. כי השלב הראשון של הגאולה של ישראל, שהיא תחילת הגאולה העולמית, זה לבוא והתחלת דגאולתה, שיבואו כל היהודים מכל הגלויות ויקימו מדינה עצמאית. לא יהיה יותר שיבוד, כמו שאומר הרמב"ם, שיבוד מלכויות. אז זה התחילת הגאולה. עכשיו, אם אנחנו מתחילים את הגאולה ואנחנו שואפים לשלום, אז ראשית כל אנחנו צריכים לעשות שלום, שלום בינינו, בין היהודים. ראינו את הטבח שעשה בגלל הפילוג והשסע בחברה הישראלית. ואנחנו צריכים לכבד את הנוכרים שגרים איתנו. מי שגר איתנו בשלום. אנחנו צריכים לכבד אותו, לתת לו שוויון זכויות, וכמובן, זה מחייב להוקיע כל מעשה פוגרום שעושים חלילה בערבים. אנחנו סבלנו מזה שנים בגלות, אז אנחנו עושים עכשיו לנוכרים שגרים איתנו, לגרש את הערבים, לנשל אותם מנחלתם, להבהיל, לאיים, לפגוע ברכוש. הוא לא מדבר על זה שגרימת מוות, מרים יד לפגוע בנפשו, להורגו נפש.
חס וחלילה. צריך להבין, מעניין מאוד ללמוד מיהושע. כתוב בתורה, נכון, שתבואו לארץ, לא תחיה כל נשמה. בא יהושע ומסביר את זה, הוא אומר, כשהלך להם 3 איגרות, אמר להם, תשמעו, מי שרוצה לחיות אותנו בשלום, שישאר בנחלתו, לא ניגע בו, הוא יפעל ויעשה מה שצריך לעשות. אבל מי שחלילה מחבל, ורוצה להרוג אותנו ולהשמיד אותנו, אותו נהרוג, יילחם וימות. וזה מה שקורה. כשמחבלים פוגעים בנו, מי שרואה נתקל במחבל, רוצה לפגע ביהודי, יש לו דין עודף, צריך מיד להרוג אותו, לחסל אותו, בלי משפט, בלי כלום. אבל מי שחי איתנו בשלום, חס וחלילה. איפה נשמע כדבר הזה? איך אומרת הגמרא בגיטין? מה שאמרו חז"ל, מפרנסים עניי ישראל עם עניי נוכרים, מבקרים את החולים שלהם עם החולים שלנו, קוברים את מתיהם עם המתים שלנו. זכויות, שוויון זכויות. ואנחנו היינו בגלות 2000 שנה, לא יום ולא לילה. לימדנו את כל הגויים שהשם הוא אלוהים, אל אחד. אחר כך לימדנו אותם לימדנו אותם את כל 7 מצוות בני נוח, את 10 הדיברות, וברוך השם באמת חלק גדול מהעולם כבר היום, אולי רוב רובו, יש לו את המשפט שלו, מי יותר בצדק, מי פחות בצדק. אבל העולם מתיישר לפי הקו הזה של אמונה באל אחד, והמוסר האלוהי, המוסר היהודי. ולכן אם אנחנו נוכיח לעולם שאנחנו בונים כאן מדינה שהיא בעלת שוויון זכויות, גם לנוכרים, יראו שהערבים חיים איתנו יפה מאוד, אז הם גם יכירו שארץ ישראל היא שלנו. אבל אם נלחם בהם ונמרר את חייהם של הערבים, אז העולם לא ירצה. הערבים, יש 300 מיליון ערבים מסביב, הם לא ירצו שנפגע בין דתם. והם ירצו איך הסולושן הזה של 2 מדינות. זה פתרון. הרב קוק, שראה בני נוער שפוגעים בערבים, קרא להם בלי יעל, בני בלי יעל, בני בלי עול, פורעי חוק, פשוט פושעים. גם יעקב אבינו, כששמעון ולוי, ויקחו 2 בני יעקב, שמעון ולוי, אחי דינה, רצו לנקום על האונס ששכם עשה והרגו איש חרבו, בטח על העיר, הרגו את כל בני שכם, הרגו אותם, חיסלו אותם ביום אחד, ברגע אחד. מה אומר יעקב אבינו? שבא בצבא שלו שמתארת את העתיד של עם ישראל. אז בא ואמר, ארור הפעם כי אז, זה לא הגאולה השלמה שתבוא לסוף העולם, העתיד לבוא לא יכול להיות עם נקמה. הם צדקו, נקמו, היה אדם חם, שמעון ולוי, לכן הפכו אותם דווקא לאנשים שלא נוגעים בחרב. בני לוי, לא משרתים בצבא. הם חס ושלום, כי עם הדיקוד והדת הם יכולים לעשות גם דברים עקומים, כמו שמעון ולוי עשה. איך שלמה המלך אמר, דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. התורה שלנו היא תורת שלום. לא מרימים יד. אלא אם כן, מישהו בא להורגך, כפי שאומרת הגמרא בסנהדרין, השכם להורגו, מישהו בא, חייב להתגונן, אין ברירה. אבל כל המלחמות של עם ישראל היום, השחרור, התחילה עם זה שהתנפלו עלינו, רצו להרוג אותנו. נדבר על ההגנה והלח"י שהגנו אז בפרעות שהיו לפני קום המדינה.
כשקמים עלינו להורגנו, אנחנו צריכים להתכונן, ולא להגיד שקט יענה בשקט, אלא צריך מראש לדאוג שלא יהיה להם כלי נשק, שלא יוכלו להרים את הראש. איך אומרים? להרוג אותם כשהם קטנים, כשהם מתחילים. לא לתת למפלצת הזו של החמאס לעלות. אבל באופן כללי אנחנו צריכים לחיות בשלום עם כל ערבי. לא כולם מחבלים בו. מי שרוצה לברוח, אמר יהושע, תברחו. גרגשי פעלה והלך לאפריקה. ברחו, תברחו לטורקיה, לקטר, לאן שאתם רוצים. אל תנסו להרים יד עלינו. אז זו הדרך, בדרכי הדרכי נועם, אנחנו צריכים לקרב את הגאולה. ברישיון האומות צריך לעשות שולם. זה לא נוגע למי שרוצה להרוס אותנו. אבל ללכת סתם להיכנס לבתים של אנשים, של ערבים, ולהשמיד ולהרוס, זה לא דרכי התורה. אין זה דרכנו, כרמי יעקב לאחיו. אנחנו לא נוקמים, ונזכה כולנו בעזרת השם לקרב את הגאולה, לקרב את בוא המשיח בדרכי שלום. אמן כן יהי רצון.